ואם אתה אומר, אני רוצה לצאת לחופשה מעשה ולשבועיים, שזה גם אפשר, אתה יכול להגיד, כן, אבל לא נכון שאני אסבול עכשיו, אני יכול גם שבועיים לא לסבול, או לסבול פחות, זה נכון, אבל אז הוא אומר שאחר כך זה צריך להתאזן לך עם סבל יותר קשה. אה, כן? אבל זה ברור, למה אתה סובל כל כך? כי קודם אחר כל כך טוב, לא? זה ברור, זה תמיד יכול. כל פעם שאתה נעלם לאחדות, אז לא, אני רוצה להסביר פעם, בן אדם אומר, תראה, אבל לא מחויב שאני אסבול, אני גם יכול להיות מאושר. אני זוכר שבגיל 3 הייתי מאושר. ואז אני אומר לו, אתה יודע למה אתה כל כך סובל היום? כי בגיל 3 היית מאושר. אם בגיל 0 היית רגיל לסבול, לא היית סובל. מה אני בא לומר? אז האיזון זה לא להיות יותר מדי לא לסבול יותר. היית יותר מדי לסבול. לא, אני מסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. אני בא לומר, שאתה אומר, תקשיב, אני לא רוצה עכשיו לסבול, אני רוצה שבוע חופש. שבוע חופש מהסבל, פירושו שאחר כך מחכה לך שבועיים של סבל. או שמחכה לך, אתה אומר, טוב, אתה אומר, תראה, אני רוצה ליהנות שנה ולסבול יום אחד. אבל אתה תסבול יום אחד, עבור כל השנה שלנית. כמה שרצית דברים וכמה שלך כיף, אתה ביום אחד תסבול, כי זה בסוף מתאזן. אתה סובל כפי כמה שנהנית. ולמה אתה, ולפעמים... זה היה כמו רשווה שלך. נכון, ולפעמים אתה נהנה... זה כאילו, מה שאתה אומר, זה כמו כאילו תותנת, אם היית פה, אז היית פה. אז אתה אומר, אם בן אדם לקח אקסטזי, כמו שאתה אומר, הוא נהנה ונהנה ונהנה. נכון, אבל זה לא עד כדי כך. נכון, כולו כל כך נהנה מהאקסטזי. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו בוא נתקדם, תקשיבו. בן אדם לדוגמה, נגיד, לדוגמה. אני ניסיתי פעם אחת. אחרי זה שלושה ימים, ישבתי חושב שאני מת. אני ניסיתי שלוש פעמים, אבל שלוש פעמים ביום. עכשיו בוא נתקדם, עכשיו בוא נתקדם. אני חושב שאני מת. מי חשב שאתה מת? אז אומרת, אם אני עושה פיצה, זה טוב. רגע, עכשיו אני מסביר אותך. אני סובל יותר? כן, כי יש לך כל כך הרבה שקט, שאז אחת השנישות, שהזבוב עובר לך, זה גם מפריע לך. נכון. נכון, ראית? עכשיו בוא נתקדם, כי אתה כל כך נאחז בשקט, שאחר כך כל פיפס, אתה אומר, איפה השקט שהיה לי, איפה השקט שהיה לי, עכשיו אתה סובל עוד יותר. עכשיו, לפעמים בן אדם נגיד סובל שנה, אז יש לו יום אחד שהוא משוחרר מהסבל וכל כך טוב לו, למה? כי הוא סבל שנה. זה בסוף מתחבר, כאילו, אין, זה אחד מול השנה, אחד מול השנה. ככה זה, סגור. כאילו כשאתה הולך ליהנות, אתה בעצם מתכונן לסבל הבא. וכשאתה סובל, וכשאתה הולך, רגע, למה אתה סובל? למה אתה מתכונן לסבל הבא? כי אתה כאילו מגדיל את הציפיות, אתה כאילו נאחז במשהו טוב, ואז עכשיו אתה לתת לך ככה. לא בא לך, אל תן. אבל יש גם את ההיפוך. רגע, אבל גם את ההיפוך. כשאתה סובל, תן לך שעכשיו אתה מתכונן לתענית לאושר הבא. כי כשתצא ממנו, אתה אומר, מתי? אז אומר לך, אתה יודע, כל שנה שאתה בסבל, תראה בסוף יבוא יום אחד, שהכל יתהפך לך. למה? כי אתה כל כך הרבה סבלת. אני רוצה לתת לכם דוגמה. אני רוצה לדוגמה. זה כמו נגיד בתוכנית הישרדות, שיש לך תמיד את המשימת גמר. נגיד את המשימת, את לפני האחרון, את המשימת. עכשיו אתה צריך לתת עד הטיפה האחרונה שלך של הכוח. עכשיו לפעמים אתה אומר, תראה, אין לי כוח. אבל יכול להיות שגם ראו לי כוח. עכשיו אם אני אשאר עוד 5 דקות, יכול להיות שאני נכנס לגמר. עכשיו, אתה אומר, אולי שווה לי את עוד 2 דקות האלה בשביל הגמר. ומה אני בא לומר? נגיד שאומרים לך, אתה נמצא בחדר. חדר סגור עם ג'וקים, נניח. וכל דקה שאתה נמצא, נותנים לך $100, $1,000, $1,000,000. אבל, כל דקה נוספת שאתה נמצא, מכפילים לך. בריבוע. מכפילים. כל מה שאספת, מכפילים. עכשיו, מה קורה? עכשיו, מה קורה? עכשיו, נגיד, אתה נמצא שם 10 דקות, אתה משתגע. אבל אתה יודע שכל דקה אתה לא מפסיד מיליון, אתה עכשיו מפסיד את כל מה שאספת כפול, כי עכשיו בדקה הבאה, אז אתה כאילו מצד אחד אתה מנסה, ואתה כאילו סובל, אבל כל טיפת סבל זה עכשיו יהיה לך כפול. אז זה בדיוק מה שקורה פה, אתה סובל, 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 אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה להפסיק עכשיו, כי אז אני אחר כך ייהנה פחות. לכן מה אני אומר, אתה תמיד שתנהנה זה לפני הסבל, שאתה סובל זה לפני ההנאה, ואם אתה סגור על זה, מבין את זה, אז אתה תמיד גם בחוץ. אז אתה לא סובל ולא נהנה. אתה? לא. אם אתה מבין שכשאתה סולח, אם כשאתה מתחיל ליהנות ממשהו, אתה מרגיש שאתה קורא את הקרח שלך. וכשאתה ממש בדיכאון או משהו, אתה מרגיש שעכשיו אתה נוטע ארוכת פרחים. זה היה את הקרח שלך. איך אנשים שכן? רגע. אם אתה מבין... עשרות שנים... בכל החיים הם בדיכאונות. אתה בטוח? כן. בסדר, אז אני יכולת להתמודד.